אוקיי, פתחי רגע את הדלת. תצלם להם. רגע, זה וידאו. גם את זה. כי הם לא ראו גם את ה... נערת הרוק. מאמה פסו. תקשיבי, פשוט מטורף. פשוט. לא הבנת? 30 רוק, אבל 30 כאילו רוקס. רוקס. כתוב את 30. בגלל זה? ממי, ואתה ראית את הוואו הזה שכתבתי עם החס, שגם גזור בכוונה לא בעגול מדי? וואי, מה זה צחקו מהטקסטים? כאילו הצבתי להם עובדות, רשמתי להם זה מה שהולך להיות על זה. חמודים כאלה. בוסות והצלחה. אתה יודע למה הוספתי את הוואו? כי לא יצא לי ממורכזות התמונות, אז אמרתי, אני חייבת לאזן את זה שיהיה משהו בצד הריק שם. זה היה אתמול בלילה, כל הסלון היה גזירים וכאלה נצנצים ו... יש איזה כיף. איזה הקלה, אני יכולה לחזור לנשום. לא נשמתי כבר. סיפרתי לסימי, אמרתי לה שאנחנו חייבים בכוח משותף לשכנע אותך לטוס. מה לעשות? בכוח משותף לשכנע אותך לטוס, אחרת כאילו אין לי איך לעשות את כל התוכנית הזו. זה רוקסטרית. וגם שיגעתי את ההוא, שלא תחשוב, כאילו לא חשבתי שלא שיגעת אותו. בהתחלה הוא עשה את זה יותר נמוך, ואז אמרתי לו, למה זה לא באותו גובה? כאילו הוא כבר שם כמה,